17/2/18, שבת, אנחנו בפתח תקווה, גשם שמש, ליד הבית של המושחת הזה מנדלבליט. עושים עכשיו צעידה לכיוון הבית שלו כדי להסביר לו שאנחנו לא נוותר לו, ובכל מקום שהוא יהיה אנחנו נלחם כדי שהאיש הזה יבצע את עבודתו נאמנה במגוון פרשיות שחיתות שיש פה, והיה ולא, שילך ביחד עם המושחתים האלה לכלא.